מה המצב? יש תמיד בריצה את השלב הזה שנגמר לך האוויר, זה אין לך אוויר. זה כמה שעות לנשום, תנשום חצי ריאות. אין מה לעשות. וזה מה אנשים לא אוהבים לרוץ. זה כמו שאתה שוחה מהר, פשוט אין לך חמצן. אתה לא מתמודד עם הריצה, במישור הקטע של הפיזי, של השרירים, אלא בקטע של מערכת הנשימה. אז אני אומר לעצמי, ג'ומביאל, וג'ומביאל עונה לי, מה? אני אומר לו, מה נסגר? קיצור מה אני אגיד לכם, עוד מעט שבס. שבס תמיד מגיע בזמן, מה שנקרא, לשבס coming on time, you know? לא, צ'רלי, אין פה שום מכונית. נראה לי, לכולם פה במער, נמאס להיות במער. הלכו הביתה. ואני אומר לעצמי, ג'ומביאל, מה נסגר?